ושלום לכולם, היום אנחנו בפתיחת הסליימים של מאור. כן, כמו שאתם רואים זה קופסה של סליימים של M&M. סליימים מאוד טובים לפי דעתי, אני ממש אוהב אותם, אז מאור בוא תתחיל. אוקיי, אז היום אני אפתח קופסה של 24 סליימים, כמו שכתוב פה, של חברת M&M. הם בעצם המציאו את הסליים. מהחברה הזאת נוצר הג'לי הסליים הזה. הקופסה הזאת עלתה לי 60 שקל. זה עלה לי כל כך זול בגלל שכל סליים עלה לי 2.5. בואו נפתח. כפי שאתם רואים, יש לי פה 2 קומות, כל קומה 12. יש לי פה בסך הכל 6 צבעים, וכל צבע יש לי 4 סליימים. אנחנו נתחיל, אני אראה לכם כל צבע בנפרד. אנחנו נתחיל עם הוורוד. הנה, סליים זה לא בהכרח ורוד, זה ורוד שקוף. יש לזה את הגוון הוורוד, אבל זה בעיקר שקוף ורוד. לא יודע איך לקרוא לזה, אבל כן, זה סליים M&M, סליחה. זהו, הנה, כפי שאתם רואים, זה אומנם נחתך, כי זה איך הסליים אמור להיראות. אבל נעבור לסליים הבא. הוא לא עושה את הקולות, אז אין לכם, כי זה לא סליים שקניתי. סליים שקנית. לא סליים שהכנתי, סליחה, טעות שלי. שאנחנו נעבור לכתום. אדום. כתום. זה אדום. זה כתום. רואים מהמצלמה אדום. רגע, בוא נראה. מי שרואה אדום זה כתום, ליתר דיוק. לי זה נראה כתום כי אני מסתכל מה אני מצלם, אבל זה כתום. כן, אבל תראו, זה נראה כמו אדום. נראה אדום כתום כזה, לא יודע, זה לא משנה, אבל אני אומר לכם שזה כתום, זה לא משנה. הנה, בוא נראה, זה לא עושה את הקולות. זה עושה קולות קטנים. יאללה, בוא נעבור לסליים התכלת. אם אתם רוצים שנעשה סרטון אוסף הסליימים שתרשמו בתגובות, אבל קחו בחשבון שזה ייקח 2-3. רק קחו בחשבון רק. כי אנחנו תכף נעשה... כל זה? זה מה שנייה, אני אראה לכם במצלמה, תסתכלו. קודם כל, אלה, ויש עוד אלפים פה, ויש עוד במגירות. אז אם אתם רוצים לעשות בסליימים שלי, אז תצפו שזה לא יהיה סרטון, זה יהיה סרט. רק בשביל הידע הכללי. אנחנו נתחיל עכשיו עם התכלת. זה באמת נראה יותר... את הקומה השנייה אל תראה, כי הם כבר רואים את הצבעים, אז... כן, אני יודע. זה באמת נראה אחד הצבעים החזקים. בכתום זה רואים שזה שכאילו כתום בהיר כזה, אבל זה ממש כחול. כן. רואים את זה, זה הצבע הכי בולט, זה בינתיים, אני לא ראיתי עדיין את האחרים. הירוק אני... מי שרוצה לדעת איפה קונים את זה, יש בקיוסקים, יש בחנות צעצועים. אני קניתי את זה בחנות של 1.5 שקל, ובמקרה עליהם את זה מכרו כל סליים ב2.5, אז ביקשתי קופסה של הסרטון. אנחנו עכשיו נתחיל עם הירוק. גם הירוק חזק, רואים. לא, הירוק לא חזק, את האמת, סליחה. באמת שלא חזק. זה נראה מהמצלמה שקוף? תגידו לי. לא, זה די ירוק כזה, ירוק שקוף. כן, אבל השקוף שולט. זה מגניב אבל. כן. זה ירוק עם שקוף, זה מגניב. אוקיי, אנחנו נעבור לסליים הצהוב. ויודעים מה, אני גם אראה לכם משהו בתוך המגירה שאל תגידו שזה לא יהיה 3, אז זה יהיה אפילו 4. אם אני אסביר ממש על כל סליים. הצהוב גם לא בולט. אני מאמין שהסגול יהיה בולט, לא יודע למה, יש הרגשה. זה כאילו יש בועות בפנים. כאילו יש בועות בפנים, אבל זה נחתך מהר. זה הסליים של ה-M&M. כפי שאתם רואים, זה כמו סוכריה של ה-M&M, רק ביותר גדול. בקופסה זה נראה... הפעם אני רוצה לפתוח. בקופסה זה נראה צהוב. כן, כי יש את הצהוב של הקופסה. הפעם אני פותח. די. ומה אמרת שאתה לא רוצה לגעת בזה, די. לא בזה. טוב, נו. סליחה. הסגול באמת נראה לא בהיר. שים את הקופסה פה בצד. לא, רואים שהסגול בולט. כן. הייתה לך הרגשה נכונה. תקלטו את זה. ולא פתחתי את זה, באמת שניחשתי. כן, כמו כל הסליימים שלהם. זהו.
בואו תסתכלו למקרה שאתם חושבים שזה נדבק או משהו. בואו אני עכשיו אציין את הידיים של יעקב ותראו שאין אפילו חתיכה אחת. תסתכלו. אני אעבור. תסתכלו, אין שום חתיכה מהסליים, אפילו פירור אין. יעקב, יש לך פירור על היד או משהו מהסליים, חתיכה? לא. שום דבר, רגע שנייה. שום דבר נקי לחלוטין. הנה, כפי שאתם רואים. אוקיי, אז רגע, אני אציין לכם את המגירה המפוצצת בסליימים. וזה מגירה ראשונה, רק שתדעו. די, נו. אתה לא עושה לי את זה עכשיו. אז אם אתם מצפים לראות סרט, אז תרשמו לי בתגובות. עד כאן הסרטון, מקווה שנהנתם. אם אהבתם תירשמו לערוץ, תנו לייק או סאב, לא משנה מה. יעקב, אתה רוצה להגיד שלום? טוב, יאללה ביי לכולם. זה היה סרטון פתיחת הסליימים, ויאללה ביי.